יזכור. יזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שצענו כנהרות, ואת הפונדק הבודד עלי אורס, את הישיש בקלסתר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את הטוף, את אלפי קהילות ישראל, המשפחות האדם, את כל הדת היהודים, אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הקורת ענף. שזעק פתאום ובזעקתו מת. את האישה שחבקה את תינוקה לליבה וזרועותיה צלחו. את התינוק שאצבעותיו מגששות על פטמת האם והיא כחולה וצוננת. את הרגליים. את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד. ואת שקפצו ידיהם לאגרוף. האגרוף שחפן את הברזל. הברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמרד. והם ברי הלבב והם פקוחי העיניים. והם שהשליחו נפשם מנגד וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים. נזכור את הילי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים. נזכור החי את מיטב, כי הנה הם מנגד לנו. הנה ניבטות עיניים סביב סביב. ואל דומי, אל דומי לנו, עדיין יהיו חיינו ראויים לזכרם. קל מתבקש לשבת. עכשיו כשיגידו לשואה, אני אראה הכל בצבעים, ניגר מתא הזיכרון האפורים. כי עכשיו, כשיגידו לי שואה, אני אדע הכל, את כל הפרטים המצמררים. ושוב ארגיש רחוק כל כך, קטן עד כדי שיגעון. ושוב, לא אבין. לעולם לא אחדל לקוות, כי ברגע שאחדל לקוות, אחדל להתקיים. כל שנותרה לי התקווה, כל כיוונים תלוי בה.